חזק וברוך, כבוד הרב, דבריו המאלפים. שבת, אחים יקרים, אנחנו קוראים, שופטים ושוטרים, תיתן לך בכל שעריך, שהשם אלוהיך נותן לך לשבטיך, ושפטו את העם, משפט צדק. אנחנו נמצאים בתאריך שין פי א', שבת בעזרת השם יתברך. אנחנו נקרא בעזרת השם פרשת שופטים. השבוע הזה, כבר אנחנו היום נמצאים בחמש ימים כמעט שנגמרו מימי הזהב של השנה. כל יום צריך לדעת, החל ממוצאי שבת, בעצם בשעה שברכנו את החודש, כבר בשבת, בבוקר, אפילו שעוד לא הגיע חודש אלול, עצם זה שאמרנו חודש אלול יהיה ביום כזה וכזה, באותו רגע, אמר לי אחי הגדול הרב בניהו, אותו רגע נפתחים יג מחילן דרחמי, נפתחים כל שערי שמיים. אנחנו לא מבינים מה זה הימים האלה. הלוואי שהיינו יכולים לתפוס אותם בידיים ולא נותנים לימים האלה לברוח. ימים גדולים. בן, כמו שאמרנו, הבן איש חי כותב שכל דקה, השם זכנו, שנחדיר את הדברים, ננשום אותם, נחיה אותם, נלך איתם, נשען ונקום איתם, שכל דקה בחודש אלול שווה כחודש שלם. חודש שלם. נפתחים שערי שמיים כל 13 מידות הרחמים. אין לנו הבנה מה זה הימים האלה. ימים גדולים ממש גם מרגישים באוויר את הסייעתא דשמיא הגדולה שיש. ממש נפתחים שערי שמיים גדולים עכשיו בזמן הזה. כמו שאמרנו שבוע שעבר, שהבן איש חי עצמו, בן איש חי עצמו, קנה את כל גדלותו, כל גדלותו, ככה זה נראה, כמובן, עיני בשר לנו, קנה את גדלותו בימים האלה. מי שמנצל את הרגעים האלה, לרגעים גדולים מאוד. בוא נאמר כך, מה שיש שבוע, שנה הבאה, ולא רק שנה הבאה, אלא לא רק שנה הבאה, אלא שנים מרובות, תלוי בחודש אלול. ממש ככה, כפשטו. לא שאנחנו באים לראש השנה ופוסקים את הדין. כל הפסק דין שיהיה בראש השנה, זה תלוי, ומה זה תלוי? בחודש אלול. איך אנחנו מתנהגים בחודש אלול? תראו, עד היום היה הרבה מחלוקות בין הגדולים מתי זה זמן הגאולה. לא כולם אמרו משיח, קרוב, דברים כאלה. לא כולם דיברו. היום, כמה שהזמן עובר יותר, מכל גווני הקשת, מכל גווני הקשת, אנשים מאוד רציניים, שכל מילה אצלהם זה שקול ממשקולת של זהב שמדברים. כמו שאמרנו שבוע שעבר, אותו גדול שלא מדבר, הוא בתענית דיבור, הוא ואשתו 40 יום. החל ממוצאי שבת וקלה במוצאי כיפור. 40 יום הוא ואשתו בתעני דיבור. שנים, אולי עשרות שנים. ומה הוא אמר? רבותיי, אמר לתלמיד שלו, כבר עכשיו זה הזמן לקנות החליפה. אנחנו לא שומעים, אבל הגדולים. איך אמר לי יהודי השבוע, שאמרו בשם אשתו של הרב קוק, שהיא אמרה שבעלה מדבר על שזה קרוב בצורות שאי אפשר להבין, והתבטאויות בהרבה יותר חריפות מזה. הוא עצמו, הרב עצמו, שיהיה בריא, ששבוע נפטר אותו ענק בטבריה, רבי אברהם, הבן של הרב אוירבך, רבי אברהם אוירבך, יישר כוח, אז הוא הספיד אותו. הוא דיבר כמה מילים, אבל מה הוא סיים? מה הוא סיים? רבותיי, המשיח כבר, זהו, הגאולה כבר נמצאת. ככה הוא סיים. משיח בפתח, זהו. זה ככה הביטויים של הרב. אדם גדול, אדם ענק.
כל הגדולים, מכל גווני הקשת. אנחנו לא רואים את זה. היה השבוע שעבר, אם אתם זוכרים, זה היה... לפני שבוע היה בדיוק דיברנו, יישר כוח, על הרב יוסף וקנין. בדיוק זה היה. מי היה אצלו? מי הלך לנחם את המשפחה? הלך הרב שנפלד, ביהודה שנפלד, בדרך חיים טובים וארוכים. הוא הגיע גם כאשר הרב היה חולה, וגם כאשר הרב נפטר. אנחנו לא מבינים למה כאלה גדולים בסדר גודל כזה הגיעו לנחם את הרב והקנין. צריך לדעת שהוא היה כנראה אחד מגדולי הצדיקים שהיו בדור, רק היה נסתר. לא ידוע עליו. הבן שלו סיפר השבוע לאחד המקובלים שאצלנו, אמר לו, תדע לך, הרב שנפן הסביר לנו כמה הגאולה קרובה. אמר, עד עכשיו זה היה אפילו מכוסה בשמיים. לא ידעו מזה. אומר, היום כבר התגלה בית המקדש בעולם העליון, הקדוש ברוך הוא חיסה אותו קרוב ל-2,000 שנה, את הבית מקדש מאש. עכשיו הקדוש ברוך הוא הוציא אותו כבר כלפי כל העולם, בעולם העליון. רק עכשיו צריך להוריד אותו. זה המילים שאמר להם גדולי המקובלים בעולם, מגדולי הצדיקים, שם תן ערכות ימי בריאות, זה המשפט בניחום אבלים. אתם לא מבינים כמה שהוא קרוב. כמה שתחשבו, אתם לא מבינים כמה הגאולה קרובה. זה ממש, תאריכים הוא יודע, אבל אנחנו לא מבינים בתאריכים. אבל לדעת הכל קרוב. אפשר לומר שהאלול הזה, אולי זה כבר, איך תדע אם לא האלול האחרון שאנחנו ככה בגלות. מי יודע? מי יודע אם אנחנו, אין ספק, נזעק חזק, האלול הזה, נתחנן, נתפלל לקדוש ברוך הוא, נזעק אליו. הכל, רבותיי, ביד שלנו. הכל ביד שלנו נמצא. הכל ביד שלנו. אם אנחנו נדע, האלול הזה, איך לעבוד נכון, הגאולה ביד שלנו. הכל תלוי בנו, ממש ככה. אלול גדול מאוד, שמעו את הרב עבדי, בדל חיים טובים, הגיע לו גם אגב מזל טוב, שנולד את הבן הצדיק, שנולד לרב הגדול, הרב עבדי, אז תשמעו אותו, איך הוא מדבר על חודש אלול, איזה מסרים מצדיקים, כמה מביאים לו, כמה ידיעות על חודש אלול, מה הולך להיות, איזה דברים, הגויים הולכים, הקדוש ברוך הוא הולך להחריב את צוני ישראל, להחריב אותם. הקדוש ברוך הוא לא יוותר להם על כל מה שהם עשו במשך אלפי שנים. ממש הכל הולך להיות. מי שראה תמונות ואיזה ראיתי חוברת מצולמת. יא חביבי, תפסיק. יא חביבי, אתה מפריע. ואז מי שרואה... אז הוא אומר, מי שרואה את ההצפות, איך הגויים, השם מציף אותם, ממש, כמויות של מים, כמו לגו, הקדוש ברוך הוא גומר אותם כמו לגו, רואים מה הקדוש ברוך הוא, איך הקדוש ברוך הוא הוגע בגויים, ידין בגויים מלא גבר, רואים שהקדוש ברוך הוא יצא כמו שהוא אמר לנו הרב עבדי בשם זה צדיק אחד, שכל 10 המכות התחיל להסביר לנו איך כל 10 המכות כבר נמצאים ורואים אותם, הכל בא בהסתר של כל 10 המכות, ורואים איך הקדוש ברוך הוא פועל בעולם, הכל מתחיל להתגלות. ועצם זה, אני אמרתי, מה זה בשישית קולות? בשישית קולות, לכאורה קולות של מלחמה. קולות שכולם מדברו, הנה משיח מגיע. תראו, זה קולות. בשביעית, מלחמות כבר, זהו, זה כבר, לא אומרים, הנה משיח, כבר משיח יהיה. זהו, נגמר. מוצאי שביעית, מה זה בן דוד בא? כבר הכל גמור. הכל הסיפור כבר גמור אחרינו. זה ככה נראה, וזה גם שביעית, עכשיו אנחנו ערב שביעית, מה זה ערב שביעית? כבר 4 ימים הלכו, נשאר לנו 26 ימים, מתחיל שביעית, ומה זה? איפה אנחנו נמצאים? אם הרב בן ציון אמר, ודאי אתם תראו את המשיח, ככה אמר, אז יש לנו ספק, הוא עיד לפני 10 שנים את הדבר הזה, אז אנחנו בדור הזה, רק אנחנו צריכים להתכונן, להתפלל, לזעוק אל השם, להתחזק, ואת השם כל אחד שיעשה חיזוק במה שהוא יכול. ובוודאי שאנחנו ודאי קרובים, אין ספק, מאוד קרובים לימי המשיח. שרם שכל מי שמדבר בזה, מי שמחזק את כל הנושא הזה של הגאולה, שכר שלו,
אי אפשר להבין. אי אפשר להבין. אנשים מתקשרים מכל רחבי הארץ. דברים נוראים, צרות נוראיות. כל אחד מתקשר לרב, הרב תושיע. יהודים יקרים, יהודיות יקרות, נשים צדקניות, נשים צדקנים. אלול, רק אלול. קחו לכם ספר תהילים. כל אחד רוצה את כל הישועות בעולם. כל אחד רוצה. לדעת לפנות שעה וחצי ביום. מה זה שעה וחצי? זה כלום. אדם יכול חצי שעה בבוקר, חצי שעה בצהריים, חצי שעה לפני הערב. אתה גומר ספר תהילים. מי שיכול רצוף, מי שיכולה רצוף. מה שאדם מבקש, ירגיש שינוי. היום קיבלתי טלפון, בן אדם שאמרתי לו את זה. אמר לו, התחיל עם תהילים, כבר מורה שינוי. כל אחד ספר שלם. מי שיכול לדעת, תראו איך הקורונה הזו, השם רחם, לשונאי ישראל, איך הכל משתולל. השם רחם, כמה אנשים בתוך בתים, סגורים, אנשים חולים. זקוקים לישועות. ואת עלית על כולן, המחלה הקשה הזאת, ממרת, סרטן הגויים. כמה צער, כמה איסורים. אגב, אני שבוע שעבר דיברתי, שהרבה פעמים אדם סובל בזה, בגלל שלפני 20-30 שנה הוא בעל תשובה. הוא לא עשה תיקון ליסוד. זה ממש דבר בדוק ומנוסה. יש לי בזה עשרות סיפורים אישיים שהיה עם אנשים ועשו את התיקון, ממש השתנה להם המצב מקצה לקצה. היה אצלנו בעל תשובה בעיר לפני קרוב ל-10 שנים. מתוק מדבש. מתוק. איזה בן אדם. כולו נעים הליכות. מתוק מדבש. ואשתו אשת חיים חזרה בתשובה. עבר זמן, חס וחלילה היא נפלה. מסוני ישראל. והילדים רשמו אותם ב-50-50, ואחרי זה זה נהיה חילוני, הוא בן אדם טוב. וכל הילדים שלו בר מינן עברו, והיא התגרשה, ונפרק לו הבית. לפני שהתפרק הבית, הוא היה החסיד של רבי נחמן ברסלב, וקורא תמיד 10 מזמורי תהילים, אשרה ואשר חלקו. אמר אותו, הכל טוב ויפה, תעשה תענית הרשש. הוא אומר, לא, אצלנו זה מה? אצלנו, תשמע, תעשה תענית הרשש פעם אחד, אתה תראה ניסים. הכל השתנה אצלך מקצה לקצה. הוא הודע לי שהיה שנים שהוא עשה את זה, והוא ראה ניסים ונפלאות. הוא לא היה מוכן לשמוע, והתפרק לו כל הבית לגורמי. אבל אם אדם היה עושה את התיקון לרשש, ניסים ונפלאות שהאדם רואה, להתמיד בזה כל חודש, ערב ראש חודש. זה לא ביטו תורה, עם הרב בן ציון, הרב צדקה, היו עושים כל התהילים, עם 7 קורתי ברית, כל הישיבה, כל הרבנים, לא אמרו ביטו תורה. בחו זעקו התחננו אל השם. הישועות לא באות מהאוויר. ראו ניסים. הנה היה יהודי שהתקשר אליי מחוץ לארץ. לא עליכם, קרתו לו את האדם צעיר, את האיברים הפנימיים מהגוף, ממחלה שהתפשטה בכל גופו. לא על אף אחד, על אף אחד. זה ממש צער גדול מאוד. בן אדם לא יצא מהבית, לא הולך לעבוד. יש לו 10 ילדים בבית. וכל העול נפל על אשתו לפרנס, וגם לטפל בו. הוא גם נהפך, השם מרחם, בחוץ לארץ. הוא כבר לא יכול אפילו להתפנות, רק יש לו שקית, לא עלינו. בן אדם חזק, בן אדם שזה. והתקשרו, אמרו שיעשו להם את התיקון, שאמרתי לכם, תיקון הרשש של 10 מטענים, שיתנו על האבון הזה של גם היסוד, כל הדברים האלה. בסוף הוא עצמו התקשר לחבר שלי. לא יודע איך הוא השיג אותו. אחד המקובלים. החבר, הרב, חקר אותו. אמר לו, אתה היית חילוני פעם, לפני 20-30 שנה? אמר לו, כן. אמר לו, אתה שמרת על קדושה וטהרה? אמר לו, לא, היינו חילונים. אמר לו, ועשית לזה פעם תיקון? אמר, מה פתאום? שום דבר. רק חזרתי בתשובה. איך אמר לי אחד? הרי כתוב חתן ביום חופתו, מתחפרים כל אבונותיו. אבל כנראה, דברים כאלה זה לא פשוט, צריך לעשות איזה תיקון. אז אמר לו, אם ככה, ניקח מיד 10 אנשים שעשו תיקון. תראו מה זה. הוא רק אמר, הוא אין לו, מצב קשה. רק אמר, אני רוצה לעשות את התיקון. אשתו דיברה איתם, אמרה, כבר יש שינוי במעשה. הרופא כבר התקשר ואמר שהמחלה הפסיקה להתפשט. ואין, זה היה מצב קריטי. זה לא ראשון, זה לא שני, זה לא שלישי. היה לי בזמנו, סיפרתי בשובבים, נהג מונית. היה בן תורה. והיה לפעמים עושה לי נסיעות לחוץ לעיר. יום אחד, הוא בדרך לבית חולים בדסה, מחלקה סגורה, להכניס חוץ מכם את אשתו. אישה צעירה, גיל 30, השתגעה. אדם נורמטיבי, אישה נורמטיבית. אמרתי לו, אבל למה מחלקה סגורה? הוא אומר לי, אין, השתגעה, הרופאים כבר לא
אמרתי, רגע, לפני שהיא נכנסת במחלקה סגורה, יש פה מישהי שהיא מטפלת בנפש, אולי שהיא תנסה לאזן אותה עם שיחות וכל מיני דברים, אם לא, תכניס אותה. אמרתי לו, לא, אבל תשמע טוב, אם קורה לך דבר כזה, ואתה גם נהג מונית, אני לא יודע איך אתה שומר על הקדושה, אמנם אתה חרדי, ונכון שאתה נכשל בדברים לא טובים. אולי היסוד צריכה פגום, והוא אמר לי, בסדר, מה אתה תעשה תיקון? תראה, אשתך תהיה בריאה. והוא מה עשה? במקום לבוא לעשות תיקון, הוא בא לפה רחוב יואל, בזמנו הייתה פה אחת שעושה מוציאה עינרה, קראו לה קלצקין, בזמנו. היום הילדים שלו ממשיכים. הוא אמר, מה, אני אשמע לרב? אני אעשה עכשיו תיקון? אני אעשה תענית? הוא ייתן למישהו שעשה... קשה, הוא לא רצה. בקיצור, באופרת שיצא לו, אמר, דד החוף לקחת אותי בחזור. הראה לי באופרת, שבאופרת יראו לו משמיים, שהאבון שלו זה הפגם הזה. יראו לו משמיים, ממש יראו לו. תמונה של בן אדם גמור, ממש גמור, הראה לי. מטרי יצא אופרת, בן אדם גמור. יראו לו משמיים שזה האבון שלו. מיד הוא בא על ארבע לעשות התיקון. חברים, קיבל עליו לעשות התיקון, אשתו, במקום להכניס אותה למחלקה סגורה, החזירו אותה. רק קיבל עליו לעשות תיקון. תראו כמה חשוב הדבר הזה, אנשים לא מבינים, כמה סובלים. ודאי הקדוש ברוך הוא כל ראש השנה עוד דוחה, דוחים את הגזרות ועוד, אבל למה לדחות? היה במרכז הארץ קבוצה של בחורים משקיעים, משקיעים בהרבה כסף בכל מיני פרויקטים, קבלנים ובניינים, בחורים מאוד נמרצים, היה להם הרבה כסף בצד והיו משקיעים. יום אחד טסו לחוץ לארץ, עשו מה שעשו, אי אפשר היה להוכיח אותם. תורה, נפל בדבר שהשתיקה יפה לו בחוץ לארץ. הגיע לארץ, תפסו אותו עולם התחתום. והיה לו איזה עסק, באו תביא לנו את העסק. אך זה היה. במקרה, אנשים האלה, זה מדובר סיפור לפני 10 שנים, הכירו אותי. אז היה ויכוח, אמרו מי הבורר? הרב. באים לרב, ומה שהרב יגיד, ככה זה יהיה. אז הוא נכנס לפני זה למשרד, מספר לי, הנה תראה מה נהיה לי, רוצים לבוא לקחת את כל העסק. זה עסקים שבדרך כלל העולם הזה הוא לוקח את זה. מה פתאום אתה לא קשור לעולם הזה? מה העסק הזה בעד שלך? עסק שעושה הרבה כסף. אמרתי לו, תדע לך, אתה יכול לצאת מהם. איך אני אצא מהם? אמרתי לו, היית בחוץ לארץ לפני חצי שנה, לא יכלתי להוכיח אותך. עכשיו זה הזמן. עשית מעשים אשר לא יעשו. אומר לי, הרב צודק. אמרתי לו, עכשיו, לפני שאנחנו קוראים להם, עושים תענית. עושה תענית, יש בישיבה בדיוק היה מניין של התיקון הזה, אתה עושה תיקון. ואז שיבואו לפה. וככה היה, הוא עשה תענית, הגיעו 2 מהם, ישבו אצלי במשרד, ואמרו לי את המילים האלה, מה שהרב יחליט, ככה זה יהיה. ישבתי, בררתי, ביררתי, ביררתי, ישבנו אולי 10 פגישות, לסדר את הכל, בסוף גם שילמו לו את כל הכסף שלו, כל מה שמגיע לו, והם יצאו יותר רגונים ממנו. אמרו, מה שהרב אומר אנחנו עושים, עד הסוף. ממש כבוד מלאכים נתנו לי, והוא קיבל את כל מה שמגיע לו ולא הפסיד. מתי באו לקחת לו? מתי שהוא הלך והשתולל, הלך למועדונים, הולכים למקומות לא טובים, אדם חוטף. אחרי זה אדם חוזר בתשובה, אומר, רגע, אני, למה ילדים שיצאו תרבות רעה? הרי אני בא על תשובה 20 שנה, 30 שנה, אז למה אני סובן? מה עשית שהיית צעירה? מה עשית? אנשים לא מבינים. מחלות. רוב המחלות הממירות במעבון הזה. רוב הצרות במחלוקות. הנה, היה היהודי שהתקשר אליי. רוב המחלה התפשטה לו בגוף. שאלתי אותו, מה אתה בן אדם לחברו? אומר, עקצתי את המשפחה שלי. דודים, דודות, גיסים, גיסות. אמרתי לו, תשמע, אתה רוצה למות? מיד לך תבקש סליחה, תחזיר. אמר לי, הרב, דבר ראשון שאני עושה, אני עכשיו הולך להתפעס עם כל מי שגנבתי אותו. אנשים, בן אדם לחברו. אנשים לא מבינים. כמה הדברים האלה, זה דברים שכל הזמן צריך לדבר עליהם. קדושה, גברת יקרה, אדם יקר, זה חשוב לעשות איזה תיקון. כל ערב ראש חודש יש כל כך הרבה שכול, כל כך הרבה צער, כל כך, הנה, ראינו השבוע מודעות, הרב יצחק זרביב, אדם בגיל, לא נראה לי שלו גיל 50, השאיר הרבה ילדים קטנים. דיברו עליו מודעות, תראו במודעות, איזה שבחים, כמה דברים היה לאברך הזה. מה זה אברך? מבני העלייה היה, ממש מבני העלייה. כתוב נפטר לאחר ייסורים קשים.
כמו עשרות כל שבוע חס וחלילה הולכים. אני לא מדבר כמה אנשים מתקשרים אליי, מתייסרים מסורים קשים בבית. למה השם עושה לנו? קדוש ברוך הוא אוהב אותנו, חמן מלא רחמים. אין לנו בעולם, תשמעו מה שאני אומר לכם, אין בעולם כמו עם ישראל. התהפך העולם 1,000 פעם, אף אחד לא יכול להתחרות עם עם ישראל. עם ישראל זה עם זכאי, עם הכי טוב בעולם, עם ודאי ראוי לגאולה. אין לנו ספק, אנחנו ודאי דור הגאולה. אנחנו רק ברחמים נגאל, אין ספק. אחרית גויים שממה תהיה. אבל עם ישראל, ודאי אבל, מצד שני צריכים לזעוק, אלול, תגמור ספר תהילים. תבכי, תבכה, תחנן אל השם. תאמין בהשם, השם יכול, השם שומע תפילת כל פה. רק אחרי 40 שנה ירד לי הסימון. היינו ילדים, מלווים את הרב שרבי שעולה ויורד למקובלים. תמיד שהיו באים לרב, אני הייתי הולך איתו, מלווה אותו. מי שהיה תופס לו הרבה פעמים את היד, זה היה הסבא של הרב עבדי, רבי שלום רפאל, תופס לו את היד והיה הולך. אני יום שישי הייתי זוכה. עוד אולי הם הגיע, אז אני הייתי תופס את הרב והייתי עולה איתו. הייתי ילד קטן, בגיל 12. אבל בדרך כלל, ואנשים שאלו את הרב, הרב ככה, מה הוא היה אומר? רפואה שלם, רפואה השלמה, ומוסיף מילה. במהרה. פעם לא הבנתי, מה זה במהרה? הרבה פעם אתה מתפלל, התפילה מתקבלת. אבל אומר הקדוש ברוך הוא, יש זמן שזה יתקיים. לכן הרב היה אומר, לא, רפואה שלמה, אבל עכשיו, לאלתר. במהרה. ככה הרב תמיד היה מדגיש במהרה. למה יש? השם אוהב את עם ישראל. אין לנו ספק. אבל צריך לבכות אל השם, תחנן. תחנן, רבותיי, תזעקו. תזעקו. כל אחד, כל אחד. אנשים העידו לפניי. שהתחילו עם ספרי תהילים, ראו ניסים שאי אפשר להבין. רב עבדי סיפר לנו על חבר טוב שלנו, שהוא 40 שנה התמודד עם איזה מידה. וכשהוא התחיל לקרוא את ספר התהילים, דבר קשה. כל הבעיה של המידות, בעיה קשה מאוד, הלך לו, משמיים לקחו את זה. כשאדם קורא תהילים, גם מידות רעות לוקחות לו, אפי ממנו. זה לא רק אתה מקבל ישועות במה שאתה מבקש. האדם נהיה זך, נהיה נקי. כל איש, כל אישה שהיא מקפידה על ספר תהילים, היא נהיית נקייה, הוא נהיה נקי. מקבלים כוחות, מקבלים עוצמות בילדים. אדם ינסה, יראה. כי אתה שומע תפילת כל פה, אנחנו אומרים. אז ברוך הוא אוהב אותנו, חמן מלא רחמים, דור הגאולה, זכינו, זכינו, אנחנו עוד לא מבינים. איך שם כתוב, בשוב השם שיבת ציון, היינו כחולמים. עוד הגיע היום, אנחנו נבוא לפה למוסיוף, כבר משיח יהיה. מה, לא נדבר על הדברים, מה, נצטרך לדבר על דברים אחרים, איך נכנסים לבית המקדש, איך מקבלים מסגות, זה היה השיחות. וזהו, לא ירחק היום, אין לנו ספק. שיגיע היום שכולנו, כל הרחובות, יתמלאו ריקודים ושמחות, וכולנו נלך לבית המקדש, לא נלך, ירקוד כל הדרך, אין לי ספק. זה אוטוטו יגיע הדבר, העת הזו בעזרת השם ברך, וכולנו נזכה. אבל לדעת שעכשיו הרגעים האלו, אלו רגעים גורליים מאוד. רגע גורלי. אני אומר ככה, היום, גם הרחוקים ביותר בעם ישראל, מגיע יום כיפור, כולם פתאום מתהפכים. ישיבה אצלנו, ממוקדת במקום, אמר לי מישהו, בבחירות שמה, קרוב ל-98% זה לפיד וחברה. ככה זה איזו. 98% לפיד וחברה. ופלא פלאים, ביום הכיפורים, אנחנו נמצאים שם, בבית הכנסת. כל הרחובות, אין רכב אחד. מי? לפיד. כל אלה שבוחרים לפיד, אני נמצא שם. בשכונה הזאת. ביום הכיפורים אין שום דבר פתוח. הכביש החוף ממולנו, אין לו עובר רכב בכביש החוף. אולי זה גוי פעם ב... כביש החוף. מה זה כביש החוף? כמה רכבים עוברים בו ביום שבת? יום הכיפורים אין רכבים. כל ריק. שנה שעברה עבר איזה חצוף אחד, נסע, ילדים חילונים נתנו לו מכות. חילונים שלהם. זרקו עליו, לא יודע, הם זרקו אבנים. שלפיד וחבריו זרקו עליו אבנים. אחרי זה הם ראו אותי הרב, אתה יודע, היה איזה רכב, במוצאי כיפור יצאתי, היה איזה רכב, וזרקנו עליו, ונתנו לו, ועשינו לו בלגן. איך הוא מעיז לנסוע בכיפור? הם אומרים, מה זה עם ישראל? עם ישראל לא ראוי לגאולה.
הם יהודים טועים, רובם יהודים טועים, רובם יהודים טובים. עם ישראל טועה, אבל עם טוב. תראו מה זה, גם רחוקים, יום כיפור, או... אנשים גם אם חללים את יום כיפור רק בבית, בסתר, אבל לא ברבים. כולם מתרגשים ממה? מיום הכיפורים. שאדם יותר קרוב אל השם, ראש השנה גם עושה לו עסק. או ראש השנה. יותר קרוב אל השם, עשרת ימי תשובה. אני זוכר, בשכונת נחלאות, שהיינו גרים לפני, אצל הרב שרבי, לפני 30-40 שנה, מגיע עשרת ימי תשובה, מגיע ערב כיפור, אתה רואה כולם רצים לשוק מחנה יהודה, מביאים תרנגולים, אז היה תרנגולים, עושים כפרות. מי לא היה? חילונים הרחוקים ביותר. אצלנו בשכונה, שהיינו ילדים, היה אדם, קראו לו זקי, היה מוכר כל מיני חמלה מלנה בשוק מחנה יהודה, הוא היה צועק, סליחות, 3 בלילה, 2:30 בלילה, זה היה הצעקות בשכונה. הייתי ילד קטן, גיל 5-6, בני 50 שנה. מה היינו שומעים? שהיינו תינוקים. מה היינו שומעים? סליחות. סליחות? כן? סליחות. ככה היינו שומעים. ומי הם היו? נשים בנבטים, רחוקים, לא יודעים תורה, בקושי קרוא וכתוב, רק עבודה, מה הם ידעו? יראת שמיים. אבל זה היה, מתי זה היה? זה היה עשרת ימי תשובה. אלול, או-הו, הרגישו את אלול. כמה שאתה מתקרב יותר, אתה מתחיל גם עוד יותר לשמור. רבותיי, תשמעו, יותר חשוב, אסור להגיד מה שאני אומר, אבל אני רק רוצה לחדד לכם, לנקות לכם את האוזן, שרק תבינו מה אני רוצה להגיע. יותר חשוב מיום הכיפורים, ראש השנה, עשרת ימי תשובה זה אלול. אתם יודעים למה? יותר חשוב. יום הכיפורים זה תוצאה, אתה מקבל תוצאה. ראש השנה זה תוצאה של עבודה. אבל מה כל התשתית? זה אלול. זה כמו עכשיו, אדם, יש לו הרבה כסף, הלך לשכונה הכי טובה בארץ ישראל, באזור שלו, כל חדר גדול, מרווח, תנאים הכי טובים, מאובזר הכי, כל השכלולים, חניות, הכל, אין דבר כזה בעולם, אין דבר כזה בעולם. דירות הכי טובות, ועלה גם מחיר טוב, מיליונים, מיליונים, כל דירה 4-5 מיליון. שכונה שלמה ענקית, כולם איזה שכנים, אבל מה רק דבר אחד? אין תשתיות, אין נקודות ביוב, אין חשמל, אין מים, אבל בניינים הכי יפים, חדרים הכי יפים, האבזור הכי יקר, כל ברז שם כמה אלפי שקלים, ציפוי זהב, כל ברז, מקלחות מזהב, הכל. הכי טוב בעולם, רק דבר אחד, אין תשתיות. אין תשתיות, שווה משהו? שקל לא שווה, מה אתה עושה שם? זה צריך לחפור את כל הרחובות, להכין שם טיעול. אין טיעול, אין כלום. לא שווה כלום. ירד גשם, כל מוצף. אין לך איפה להתפנות. אין לך מים, אין לך ברז, אין לך כלום. יש לך ברז, אבל לא יוצא מים. למה? אין תשתיות, לא שווה כלום. אין חשמל, אין כלום. שום דבר. אין תשתיות, לא שווה אגורה, נכון? אבל הבניין, כמה בניין כזה שווה? אם יהיה בו רק נקודות מים, אם יהיה בו, כמה עולה לעשות נקודות מים ביוב? גם הרבה כסף. יחסית לבניין? למיליונים? זה אפסי, יחסית, זה כלום. אבל מה הכי יקר? מה מאוד חשוב? זה התשתיות, היסודות. אם אין יסודות, אין כלום. זה בדיוק. אם אין אלול, אין תשתיות. אין, יש לך בניין יפה, יש לך כיפור. יש לך ראש השנה, בניין יפה מאוד. מאובזר הכי טוב, התפללת, היית אצל מקובלים, תקיעות בכוונות, הכל בכוונות הרשש, מניין של מקובלים, אנשים הכי נעלים, צדיקים, הכל. אבל אין לך תשתית, אין לך תשתית, אין לך כלום. תבין, זה פלא פלאים, בהפלאה כתוב. דרשו השם בהימצאו, זה 10 ימי תשובה. כראו ביותו קרוב, יותר מעשרת ימי תשובה, הפלאה כותב. מה יותר גדול מעשרת ימי תשובה? אומר ההפלאה, חודש אלול. שמעתם? דבר פלא, מוזר. ההפלאה כותב שיותר גדול מעשרת ימי תשובה זה אלול. איפה נשמע דבר? אלול? עשרת ימי תשובה זה כתוב בפסוק. כך כותב ברמב״ם, דרשו השם ממצאו, איך יצא להפלאה? שזה יותר גדול מעשרת ימי תשובה פשוט. למה אם אין אלול, אין ראש השנה. אנשים לא מבינים. תראו, הזמינו אתכם עכשיו, אחיך מתחתן. אחותך מתחתנת.
למשל דוגמה. אז אדם בא לחתונה, מתי הוא בא לחתונה? ומהראשונים הוא בא לחתונה, נכון? ונגיד אח שלך, אחותך, זה אנשים מכובדים ביותר, למשל, מבחינה רוחנית, מבחינה גשמית, אנשים מאוד מכובדים, מכירים אותם הרבה אנשים, ולחתונה הזו באים אנשים עם יכולות מאוד מאוד כלכליות, גדולות, וחבר, יש לו אנשים מאוד מכובדים, אנשים רבי המעלה, נגיד הוא ראש עיר, דוגמה, מי יבוא לשם לחתונה? כל אחד לא. שם באים אנשים מכובדים, לא נכנס כל אחד. ואתה רואה, האולם, זה לא אולם ש... אולם הכי טוב, כן, כאשר זה אולם מיכל דוד, הכשר טוב. אבל ראית ראש ממשלה, התחתן ברוב, יעשה חתונה באחד דוד? אין לו זכות. איפה הוא יעשה? הוא יעשה, לך תדע, באולם בקין דיוויד, דבר כזה. שם האולם יקר, באיזה בית מלון יוקרתי. ואיזה אוכל יש שם? כל מנה? 1,000-2,000 שקל. פשוט. זה ראש ממשלה, זה אדם יקר. ואיזה תפ... מי זה התזמורת? תזמורת? הכי יפה בעולם, הכי טובה בעולם. מה ברור? הכל מאוזר, הכי טוב בעולם. אז בזמנו עשה ספרה, עשה חתונה, בכניסה לאולם הביא מסעית רק סחלבים. ללילה אחד. ללילה אחד שם שם איזה 50,000 דולר רק בפרחים. ולא פרחים מדומים. הכל שתל במקום, רק הכניסה לאולם שם סחלבים 50,000 או 100,000 דולר. זה רק דוגמה. דוגמה אני אתן לכם מה זה עשירי תבן. זה אי אפשר להבין מה זה עושר בן, לא מבינים מה זה. והאדם בא, אז כל הזמן, איזה מפלי מים, זה מה, איזה תפורה. כל אחד יש לו כיסא כיסא, ולכל אחד יש מלצר. זה לא במושגים שאנחנו מבינים. כל אחד יש לו הזמנה עם מספר. כל אחד, הייתי פעם בחתונה, כן, זאת, בבית מלון הזה, וכל מי שמגיע, יש לו מספר. אתה לא יכול סתם לכנס. יש לך הזמנה, כל מנה, אתה כמה מאות דולרים. אז כל אחד יש לו פנקס אישי, ויש לו תפריט. עכשיו גם, לא רק זה, אתה גם מזמין, יש לך 10 תפריטים. מה אתה רוצה, אתה מקבל. אתה מזמין מה שאתה רוצה, יש 10 סוגי דגים, אתה מחפש דג כזה, אתה מגיע אליך. אתה רוצה 10 סוגי בשרים, אתה מקבל. זה... אז אדם בא, עושה כל הזמן פיס, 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 רק חסר החתולים, כן? ואז אדם אומר, תגיד לי, איך הוא עשה את זה? כמה זמן לוקח חתונה כזו לארוך? חודשים. חושבים על כל דבר, כל דבר, איך כיסא קלה, איזה בגד הוא לובש? מה, הוא הולך קנה חליפה מגאולה? חליפה שלו, הנעליים, זה הכל. מדובר, חולצה שלו שווה כמה אלפי שקלים. הכל מדובר, הכל, האבזור זה זהב. אבל כמה הכנה לקחה, החתונה היא 4-5 שעות, נגמר אחת כך להכין את זה כמה חודשים. חתונה רבותיי, כי ביום הזה יכפר עליכם מכל חטאותיכם לפני השם תתארו, עם ישראל יהפך למלאכים, חתונה גדולה, עם ישראל עם הקדוש ברוך הוא, אבל כמה לוקח להבזר חתונה כזאת, להרים חתונה כזאת, חודשים, זה אלול, בלי אלול אין את החתונה הגדולה. כמה שהאירוע יותר גדול, מדובר שההכנה יותר גדול, שהחתן והכלה השקיעו. ככה זה ההכנה רבותיי, זה ההכנה. לכן צריך לדעת, שאני אומר דבר שהוא לא ברוך הבא. הדבר הזה הוא לא מקובל בשכם. וזה לא, אי אפשר להגיד את זה. ואני רק אומר את זה, כדי שנבין את הימים שאנחנו נמצאים, לא לתת להם לברוח. עכשיו זה יותר גדול מיום הכיפורים. כל מה שיהיה ביום הכיפורים זה עכשיו, זה עבודה, הכנה. אדם לא בא פתאום ליום הכיפורים, אבא תיתן לי, אבא תעזור לו. רגע, מה הכנת לי? מה קיבלת עליך בכל הזמנים? בוא תראה לי מה עשית באלול. איזה קבלות קיבלת? מה קיבלת על עצמך? איך הכבוד לבעלך? איך הכבוד לאשתך? איך הכבוד לשכנים? לכל הפחות, רבותיי, היופי אצל השם בעם ישראל, שאומר לעם ישראל תתחפשו. לכל הפחות אלול. אז הוא אומר, לא משנה מה עשית כל השנה. היית שובב, לא מעניין אותי. אני מחפש את אלול. אלול תהיה בן אדם. מי שנהיה באלול בן אדם, הקדוש ברוך הוא משנה לו כיוון. אצל השם זה אלול, זה הסוף. מה הסוף איתך? סוף טוב? הכל טוב. הקדוש ברוך הוא מחפש לראות. הנה, אנחנו גם אומרים, הכל הולך אחר, החיתום. מה בסוף? ככה זה הולך. אצל השם זה החיתום. מה אתה עושה, איך החיתום אצלך?
אם החיתום אצלך טוב, אז הכל טוב, אבל אם הסוף שלך לא טוב, מה יעזור לקדוש ברוך הוא? לכן, תדעו חברים, מי שרוצה להצליח שנה הבאה, זה לא לצעוק בראש השנה. ראש השנה כבר זה מאוחר. כבר זהו, זה כבר הדיון. מה, אתה קמת בבוקר, כבר שפטו את הבן אדם. נו, מה יעזור עכשיו? מה תבכה? לא שפטו אותך. יש צדיקים, בלילה כבר השם שופט אותם. צדיקים גדולים? צדיקים, יש צדיקים, ראיתי את זה בספרו של החלמן, כתב את זה הרב יהודה שנפל, בספרו מלדי חסידותה, שאמר לו רב חיים כהן החלמן, שצדיקים גדולים, כבר בלילה השם דן אותם. למה הם צדיקים גמורים, כבר מעביר אותם. בלילה. למה? כבר גדולים, אז מה יעזור? ראש השנה כבר נכנס, על מה תבכה? כבר חתמו אותך, מה יעזור? נגמר הסיפור, כוונה כתבו את הבן אדם. אז מה, עכשיו לך תשנה את הכיתוב? לכן אדם לפני זה. כל המזל של השנה, רבותיי, שימו לב. כל מה שיגזר עלינו, כל המזל שלך, כל הרוחניות, בפרט, בכלל, תלוי בחודש אלול. הכל תלוי עכשיו, אנשים לא מבינים. עכשיו זה הכל, תחשבו. שונא ישראל, לגויים יש מלחמה. דוגמה. אז מוצאים טנקים, טילים. פתאום עכשיו מייצרים טילים. מה פתאום? הכל מוכן במחסנים, יש תדרוך לפני זה, יש תרגולים. כמה שהצבא מתורגל יותר, והכינו אותו יותר, הוא מצליח יותר. התרגול, רבותיי, זה חודש אלול. ההכנה, כל המפעלים, מתי צריכים לעבוד בחודש אלול? חודש תשרה זה המכה. שמה זה המלחמה. שמה זה רק יורים את כל מה שהכנת במשך שנים. היה בזמנו שרצו לכנס לעזה, אז הם בנו ממש הצבא, בנה לחילות המומחים, בנו להם עיר עזה באיזה מדבר, בדיוק אחד מול אחד. הם צילמו את כל עזה מלמעלה, וכל מיני, כל עזה הייתה מצולמת להם. וכל מקום שהם היו צריכים לכנס, הם בנו מקירות גבס, בדיוק איפה כל מרפסת, איפה כל כניסה, איפה כל חלון. ואז הם הכניסו את החיילים לעיר הזאת, עיר הדמיון, עיר אמיתית, בנו עיר אמיתית במדבר. ונתנו להם להילחם בתוך העיר הזאת. אמרו להם, הגיע היום, אנחנו צריכים לכנס לשם. איך תדעו לכנס? איך תדעו? אז אנחנו מכינים אתכם. יגיע היום הדין, אתם כבר יודעים איך לתת מענה. כבר הייתם שם, תרגלו אותם כל הזמן, הכניסו אותם בסמטאות, הוציאו אותם, אמרו להם, תזרו, פה יכול להיות צלף, פה יכול להיות מטען, פה זה. ואז החיילים נכנסים מאומנים. למה? תרגלו אותם, הם היו שם. זה חודש אלול. חודש אלול זה העיר המדומה. שאדם מתכנן, מקבל את הכל. ואז אדם נכנס, רבותיי, חודש, אדם בראש השנה כבר יכול לשבת. למה? הוא כבר הכין את כל התשובה. רק בעל במנוחות ינעלה לי. זהו, כבר עשרת ימי תשובה אצלו. מה, סתם פלט מילים. הבן איש חי אומר, כל דקה באלול שווה בעיניי כחודש. מה, אנחנו יכולים להגזים כל מיני הגזמות. בן איש חי ילך לדבר שקרים. לא, ודאי לא לשיקר. למה הוא אמר אלול? אלול, למה הוא לא אמר יום כיפור? כל דקה בכיפור אצלי שווה חודש. הוא לא אמר על כיפור, הוא אמר על אלול. למה באלול כולם זזלים? כל אחד אומר, תדאג, יגיע ראש השנה, אני הולך לבית הכנסת הטוב. נעשה סימנים, נעשה את התשליך, נזרוק את כל העברות למים, נהנה לנו גם כערה עם דגים, ושר אבונך וחדתך תחופה. נצעק אל השם ובטח נעבור את הכל. הנה עובדה, אף אחד לא עבר. ראינו איזה שנה קיבלנו, כמה הרוגים, כמה פצועים, כמה צעירים, כמה צעירות, כמה תאונות, כמה תביעות, ראינו, מחלות, רק המחלות האלה. למה? סימן שאנחנו לא הולכים נכון. אין הכנה, אנשים לא מבינים מה זה אלול. איך אמר הרב אבדי, שמעו אותו השבוע, מישהו אמר לי, שהוא שמע את הרב אבדי, שהוא אמר, יש אנשים, אתה, בני תורה נקראים, שאתה לא יודע זה חודש אלול או חודש אדר. אין, אותו, לומדים תורה אותו דבר, אבל הוא לא מרגיש. הוא אומר, אתה לא מרגיש. חביב, אתה יודע מה זה אלול? אלול זה הכל. איך אמר אחד? ראו אותו כל השנה מתבטל, הולך לשיעורים, בא, אמרו לו, לך תביא פרנסה לבית. אמר, אני, יש לי עס יריד. חודשיים בשנה, אני קוצר רווח 12 חודשים. באמת, ראו אותו ביריד? לא אוכל, לא שינה, אין לו צבע בפנים, בקושי שוטה, אבל מה? הוא גורף מיליונים. ואז כל השנה הוא יושב בנחת. יש כאלה שעובדים ביריד, זה העבודה שלהם. עושים עסק ביריד, זה העבודה. היריד, רבותיי, זה חודש אלול.
מי שיודע לעבוד בחודש אלול, עשה לו עסק רווח לכל השנה. יש אנשים, תראו אותם מצליחים. אני הכרתי אחד, גר איתי בשכונה, 15 ילד. הביש מזל של כל השכונה, האדם אחים כולן. לא הולך לו ילדים על הפנים, אין לו אוכל, מקררים שלא ריקים. הבעל לא מביא פרנסה, כלום. המצב וילדים נראים לא טובים, לא נראה בסדר. והוא כל יום ספר תהילים. 30 שנה. היום בשכונה שלנו הוא עבר את כל השכונה. הילדים הכי מוצלחים זה הילדים שלו. כל ילד נשוי, הגדול שלו זה 10-12 ילדים. כבר הגדול שלו כבר חיתן כבר את הבן שלו, וכבר גם יש לו ילדים. כבר דור שלישי, דור רביעי. הוא חבר שלי. אנחנו גדלנו ביחד. בשכונה שהיינו אצל הרב שרבי גדלנו ביחד. והוא עבר את כולם. שאלתי אותו, חבר איך? הוא אומר לי, אני כל יום ספר תהילים. ואם יש לי זמן, לך לרחל לבנו. אם יש לי זמן, כותל המערבי. הוא בוכה, הוא עובד את השם. הוא עובד, עושה מה שהוא צריך. הוא גם איש עסקים שעובד. אבל הוא קם מוקדם, ספר תהילים. אין, הוא קם מוקדם, הוא יודע. יש לו בן פורת יוסף, קרוב ל-100 נכדים. כמה נינים, מה הוא יעשה? יש גם, הרב עבדי מכיר איזה צדיק אחד, שבן פורת יוסף, גם אותו סיפור. בן פורת יוסף, צעיר מאוד, והוא כוכב עולה, ממש כוכב עולה. אז בזמנו מרן, רבנו ודאי יוסף, כמה אהב אותו את הצדיק הזה. אני במקרה נודע לי, זה אנשים לא יודעים, הוא כל לילה, מי שהולך ב-2-3 בלילה לכותל, רואה אותו שם. זה בן אדם שהוא בינינו, שהוא מוכר בכל הארץ, ובאים הרבה לשחרר לפתחו, לקבל ממנו ברכות וישורות, ופועל לשעות בקרב הארץ. אבל אנשים לא יודעים שהבן אדם הזה קם ב-2 בלילה כל לילה. הוא הולך לכותל, הוא בוכה אל השם, הוא מתחנן עליו, על בני ביתו, על משפחתו, על עם ישראל. הוא איש תפילה על עם ישראל. אדם ששנים, לא משנה לו חורף, לא משנה לו קיץ, לא משנה לו מוצאי שבת, אתה רואה אותו בכותל ב-2, וכל היום, כל היום זה עבודה. עבודה רוחנית, זה שיעורי תורה, מרביץ שהוא רץ מקום למקום. אנשים אומרים, מה, זה הוא כמון, הוא רץ, גם אני רץ. שהוא, לא, אתה מתי קמת? ב-5 בבוקר? מתי קמת? 4:30? אתה, הוא כבר ב-4:30, הוא כבר עם התפילין ב-5, אחרי שהוא כבר בחי אל השם בכותל. לא יום אחד, ובלי, אין גאווה. אתה תראה אותו? הכל ענב. לא מראה, הוא עושה אותך כאילו אתה והוא חברים. כמו זכר צדיק קדוש ברוך הרב וקנין. היה עושה את עצמו כאילו חבר שלך. ממש כך. תפילה רבותיי. אין בחינם. עכשיו הכנה, הכנה. אדם שעובד, תורח, יגע, מקבל. אין בחינם. אין בחינם רבותיי. יש עמל, יש הגיעה. אדם יגע, מקבל. רבותיי, יגיעה זה חודש אלול. תכניסו לכם לראש טוב. כל המזל של הבן אדם זה חודש אלול. יותר ביום כיפור, יום הכיפורים זה כבר קוצרים. אתה זועק אל השם על מה שאתה הכנת לך. עכשיו אתה רק מוציא את הנשק. עכשיו רק משחררים את הכל. עכשיו מוציאים. אבל מתי ההכנה? זה אלול. לכן הבן איש חי גילה לנו את זה. אמר לנו, כל דקה יהיה בעיניך בחודש אלול. חודש. ואפילו תראה את כולם עושים צחוק. והם מזלזלים. אתה תדע את החוכמה. תדע. אתה תשקיע עכשיו. אל תשים לב לאנשים. איך היה פה אחד בשכונת בית ישראל, ילד שלו חלה במחלה, בר מינן, שמחלת הירח. קם באמצע הלילה, הוא פתאום יוצא, פותח את הדלת, הוא מטייל ברחובות, הוא לא רואה מכוניות, עולה על גגות, יכול ליפול, להתרסק, הוא תופס אותו, הלו, בתוך שינה. אבל כיוון שביום הוא מכיר את כל הדרכים, מה שהוא מכיר ביום הוא הולך. בבית גם, הוא קם, עולה, הולך, אבל הוא יושן. אז הוא היה צריך כל הלילה לשמור עליו, הפסיד את העבודה. ניתוח כזה בחוץ לארץ, לצדר את המוח, 250,000. 250,000. הוא לא היה לו. המנתח בארצות הברית זה יהודי. בחל לפניו, אמר לו, הניתוח עליי. 100,000 עליי, בסדר. אבל בית חולים בארצות הברית, 150,000. אין לו. סיפור אמיתי, אמר לו הרופא, אני עושה, מלמד את הרופאים בארץ, איך לנתח את זה, בהדסה. כשאני מגיע, אני מרים אליך טלפון. את מי אני מנתח? את הילד שלך. בחינם שקל עוד שלם. אמר לו, תודה רבה, היא תושב השכונה פה, של השכונת בית ישראל. והנה יום אחד, היה הרופא הזה, הפרופסור הגדול בארצות הברית, שיש לו חלון של 24 שעות, מיד הרים טלפון להדסה שהוא מגיע. בהדסה הכינו רופאים, הכינו חדרי ניתוח, הכל.
ובדרך הוא עלה למטוס, למי הוא מתקשר? לשכונת בית ישראל, פרופסור הגדול, הבן אדם, אומר לו, בוא תביא את הילד שלך, מהר תכין אותו לניתוח. והוא ישן, אחרי כל הלילה, היה ער, הוא היה בטיסה ביום, עלה לטיסה ביום, כוונה שפה התחיל היום, והוא הלך לישון, אחרי שכל הלילה שאמר, לא ענה לו, רופא ירא שמיים, בא לארץ, נחת בשדה התעופה לוד, אמר לנהג, תיקח אותי לשכונת בית ישראל. בדקו בווסט הכתובת, הגיע עד הכתובת, סיפור אמיתי, הפרופסור דופק לו בבית, דופק לו בבית, רואה, הוא לא עונה לו, מי יוצאת? ילדה קטנה. אומר לה, איפה אבא? אומרת לו, יושן. תאירי את אבא, תגידי לפרופסור גדול מארצות הברית, הגיע לקחת את הבן לניתוח. אומרת, אבא אמר שלא להעיר אותו. תינוקת, אומר חביבי, מה, יש דבר כזה בעולם, רופא הגיע עד הבית? לא, לא מוכן. טוב, תני לי לכנס, אבא אמר לא להכניס אנשים זרים. הוא עושה, מתקשר, דופק, צועק לו, כלום! מה עשה? מתקשר להדסה, תכינו מישהו אחר. הוא עם הרכב בדרך להדסה, הדסה הכינו אדם אחר, תוך כמה שעות האדם היה, הוא עשה לו ניתוח, לימד את הרופאים בהדסה איך מנתחים, ותוך 6 שעות הוא כבר היה מונית לשדה התעופה לוד, כבר בטיסה. כשהוא בטיסה בחזור לארצות הברית, מי מתקשר אליו? האבא מתקשר. אומר לו, פרופסור. אומר לו, איפה אתה? איפה אתה? דפקתי לך בבית. אומר, כבר ניתחתי ילד. חיכיתי לך. רציתי לחסוך לך 250,000. אומר לו, הייתי ישן. אומר לו, היית ישן? הפסדת! אם היית מתעורר, היית מרוויח. עכשיו תחכה עוד שנה. שמור עליי שלך עוד שנה. מה קרה? הוא ישן. רבותיי, חודש אלול, השם דופק אליך. כל דודי דופק. פתחי לי! פתח לי! אחותי, רעייתי, יונתי, תתעורר בתשובה. הוא הרב, מה, אני יכול בלי אייפון? תפסיק, נו, מי יכול בלי אייפון? חודש אחר תזרוק את זה, שים בצד. זרוק את זה בצד. חודש אחד, תיקח כשר, מה קרה? קח כשר. אני השבוע הייתי באחד הרי הערים של המיליארדרים, שם בבית שלו, מסרתי שיעור. בדיוק סיפרתי על החודש הזה לזרוק את המכשיר, וכמה זה עושה שקט. קם אחד שמה, אחד העובדים, רשת. קם אחד מעובדי הרשת, אמר לי, אמר להם, הרב צודק, הוציא את האייפון, אמר, האייפון הזה שבוע היה בתיקון. לא היה לי אייפון. רבותיי, היישוב הדעת שהיה לי שבוע, אי אפשר להבין כמה הרב צודק, איזה חיים מאושרים בלי אייפון. והסתדרתי, אומר, הרב צודק. אמרתי להם, הנה, היה בחור, התקלקל לו הטלוויזיה, ביקשתי ממנו חודש אחד רק אל תשים. הוא 30 שנה חיים טלוויזיה. אז חודש אחד אמר מכבד את הרב. אחרי חודש ביקשתי רק עוד חודש. חודש, מתוך 30 שנה חודש, אז חודשיים, אז הוא קיבל. עכשיו הגיע אלול. אז אמרתי לו, יא חביבי, אלול, תכניס טלוויזיה. אחרי יום כיפור, תכניס טלוויזיה. השבוע, שהוא לקח אותי ברכב, הסיע אותי, הרב, אני רוצה להגיד לך טובה. תודה. יש לי חיים מאושרים. אני חודשיים בלי טלוויזיה, ויש לי כזה רגיעות הדעת. אני ישן. אני נזהר מקורונה, אבל לא מפחד כמו כולם. תמיד, אתה בא עם צי במשרד, בא עם צי אנשים פחדים פחד מוות מהנגיף. למה? כל היום שגים להם את הראש, שגים להם. הנה, השבוע הייתי בשיעור, אחד העשירים, לא נכנס השיעור, עומד בכניסה, אמרת, יא חביבי, עכשיו אתה בחוץ, אתה לא חייב, תוריד, אומר לי לא מוריד. אומר לי, לא נכנס להתפלל, אני עומד בחוץ, אני מהחלונות. ושם האנשים שמים, בתוך הבית הכנסת, שם כולם שמים. אומר, לא, אני לא נכנס, הם לא מספיק נזהרים. יהודי יקר, למה? זה משגים להם את הראש. והוא אומר לי, עכשיו אני רגוע, אנשים לא מבינים. יהודי, השם לא ידון אותך מה עשית 9 חודשים, 10 חודשים. הוא דן אותך בחודש אלול. יש, תכניסו לראש שלכם מושג, יש יהודי של אלול. השם רוצה תהיה יהודי של אלול. באלול, שנה מסכה. השם רוצה את זה. הוא מחפש, הוא יודע כמה עצר רע קשה. הוא מבין אותנו. באלול תתחפש. תהיה אדם אחר. תהיה אדם אחר. אפילו כל השנה. אתה שובב. לא סיפרתי לכם שבוע שעבר, שהיה אחד, 15 ילד, בבית, עשיר כמו קורח. היה לו 2-3 קומות שכר, 30,000 שקל. סוף השנה, רוצה להזכיר עוד שנה. נתן מקדמה, עקוב. השיר אומר לו, בא לבניין, אני לא מזכיר לך עוד שנה אם אני לא בא לראות. ומה היה שם בבית? שברו קירות הילדים,
שברו את הדלתות, שברו את החלונות, אם יראה אותו העשיר הזה, יזרוק אותו מהחלון עם כל הילדים. הוא היה אדם חכם, לא חסר לו כסף. מה הוא עשה? כל הילדים פינה לבית מלון. יש לו כסף, כולם בית מלון. לקח מסעית, הוציא את כל הרעיתים לאלטיזכן. הכל, חוץ מבגדים וזה ישיר להם. הביא קבלן, אמר לו, כמה עולה שיפוץ של כל הבניין הזה לשבוע? שבוע? אומר לו, אי אפשר, חודש, אומר לו, שבוע. אומר לו, כך וכך, פי כפול, אמר לו, קיבלת. עד יום חמישי, אני רוצה חברת פוליש פה. אמר לו, קיבלת, יום חמישי אתה נכנס, רק הפוליש יעבוד פה. רק הניקיונות. אמר לו, תשמע, אם יום חמישי יש פה פוליש, החבילה הזו אתה מקבל. אמר לו, סגור. יום חמישי הוא מגיע, מי נמצא? הפוליש. קירות חדשים. שמו גבס על כל הקירות. דלתות חדשות, חלונות חדשות, צבע, רק הפוליש עובד. גמרו עם הפוליש, קיבל חבילה. ההוא הזמין כבר ריהוט לפני זה. הגיע הריהוט לכל הבית, חדש. חדש. כל הילדים באו מבית מלון, הביא אותם לבית, הכניס אותם. יום ראשון, מי הוא מביא את הבעל הבית? בעל הבית נכנס, כמעט אותו רגע השתתק. אומר, מה זה? 15 ילדים שריטה בקירן? איך זה יכול להיות? מה זה? משהו מוזר. אומר לו, איזה חינוך? איזה רואים הדתיים מחונכים? הוא לא יודע. ביי, הם עשו, שברו, הרסו, והכילו את כל הבית. הוא לא יודע. הוא לא אמר לו, תשמע, הילדים שלי מופרעים. יש להם הרבה נרבים. לא אגיד להם, חס וחלילה. אמר לו, לא ילדים טובים. הוא אומר, תשמע, אני כל חודש 30,000. כל כך נהניתי ממך, תשלם לי 11 חודש. הרבו כמותך בישראל. אוי ואבוי הברכה הזו, הרבו כמותך בישראל. הרבו כמותך, כמו הילדים, הולך ברחוב, אומר, זה יעקב הזה, איזה ילדים, 15, שריטה, שנה גרים לי בבית, שריטה, שריטה אין בקירות. שריטה, אבל מה האמת? רק השבוע האחרון הוא עשה, אבל זה אלול. אלול אומר הקדוש ברוך הוא, שברת, הרסת, הרסת, שברת, הלכת לא צנוע, היית אישה לא טובה, קיללת את בעלך, נתת לו מכות, קיללת אותה, נתת לה, לא יודע מה. חודש אלול! חוזרים מתשובה! זהו, חודש אלול אתה אדם חדש. מביא שיפוץ, פוליש, מנקה הכל, אתה מאבזר. אלול! לא ראש השנה. ראש השנה זה כבר עכשיו קוצרים, מקבלים בכספומט, נגמר. ראש השנה, עשרת ימי תשובה, אתה כבר צריך להיות הפנדי. זה רק הפינישי, מה שלא הספקת. אבל עכשיו, רבותיי, עכשיו, עכשיו, כל דקה אומר הבן איש חי, יש קונה עולמו, שימו לב, בשעה אחת, אומר הרבי אהרון מבלז, שעה אחת זה חודש אלול. קונה את עולמו. לא קונים שנה הבאה, תבשין פי ב', שהרב הבדי כבר הבטיח לנו, כנראה דיבר עם המשיח, שכבר שנה הבאה נהיה כבר בגאולה. תבשין פי ב', הבטיח לנו אלול. טוב, נראה, מה? מחכים כולנו על אלול. טוב, אלא, מה יהיה? דקה, תראו. שתי נשים בתנך, אורפה ורות. שתי עומדות אל יד מי? נעמי. איפה? בשדה מואב. כן? היא אומרת להם, נעמי, לכו לבית. לכו לבית, מי אני אביא לכם? אין לי בנים לתת לכם. לכו לבית. מה עשתה אורפה? באותו רגע. אמרה, טוב, אני הולכת, נתן הנשיקה עליך. מה עשתה רות? דווקא בה. זאתי נשקה אותה? וזאתי אמרה, באשר תלכי, אלך, חוץ מכם. באשר תמותי? עמות. אלוהייך, אלוהי. זהו, השם שלך זה השם שלי. נעמי הולכת איתה. מה יצא מנעמי? דוד המלך עליו השלום. מלך המשיח, דוד המלך. מה יצא מאורפה? גוליאת. מחרף מערכות אלוקים. למה? היה לך דקה להחליט. דקה גורלית. אם את הדקה הזאת ידעת לנצל, אתה על הסוס. לא ניצלת? הפסדת, לך תבכה עכשיו כל השנה. למה לא ניצלת? זה אורפה ורות, רבותיי, זה בדיוק אורפה ורות, אלול זה אורפה ורות. יש אחד מנשק את אלול, כל הכבוד, הוא אין כמו אלול, אבל מה אתה עושה? כלום. אבל רות, דווקא בה. הנה, שבנו שבוע את הרב בידרמן, זה ידוע, סיפור ידוע, והרופת בספרים הסיפור הזה, שהרב וייס, טוביה וייס, יבדל לחיים טובים, הוא היה גר באיזו עיירה קטנה, והגרמנים הגיעו, אז הוא רץ לעיירה אחרי זה לשאול מה לעשות. אז האיש של העיירה השנייה, עיר הגדולה, פרשבורג, ראה את הרב טוביה וייס, ילד, אמר לו, יש לי 1,000 כרטיסים ממלך אנגליה ל-1,000 ילדים. אמר לו, תלך לאבא, תרוץ לכפר, ת,
תגיד שאתה עולה לקרקרה שמצילים אותך. אתה לא תיארק פה בשואה. הוא הלך, אבא ואמא שלו חיבקו אותו, נשקו אותו, הוא עלה לקרקרה, רב טוביה וייס ניצל. אומר, אלף ילד הגיעו לאנגליה, עמדו בשתי תורים, הקרקרה של מלך אנגליה עוברת, לראות שהוא עשה משהו טוב, הציל אלף ילדים. אלף ילדים. עמד אל יד הרב טוביה וייס, איזה בחור אחד נמרץ, עם נרווין, חבל על הזמן איזה נרווין. נתן קפיצה, זינק לקרקרה של מלך אנגליה. ברוך הבא הרב. באו השומרים, הלו! מה אתה רוצה לעשות לרב? מה אתה רוצה לעשות למלך? המלך, מלך אנגליה, אמר, הלו, הלו, הלו. תעלו את הילד היהודי הזה, תעלו אותו. הוא קופץ לעגלה, הוא רוצה משהו. הוא לא סתם קופץ. העלו אותו, ישב על יד המלך, אומר לו, מה אתה רוצה? אומר לו, המלך, הצלת אותי, קודם כל תודה רבה. אבל מה שווה הצלה ושורפים את ההורים שלו בשוויץ, באושוויץ? תעשה טובה, תציל את ההורים שלי. אמר לו, רגע, תביא לי את הכתובת של ההורים שלך. לקח את הכתובת, אמר לו, עוד שבוע ההורים שלך פה. מלך אנגליה שלח מהצבא לפרשבורג, להציל את ההורים של אותו אחד. את ההורים הביאו איפה? ללונדון. עשו פגישה. אומר רב טוביה וייס, אף אחד לא קיבל את ההורים שלו. רק הילד הזה. למה? הוא קפץ. הוא קפץ לעגלה, הוא בכה למלך, והוא הציל את ההורים שלו. אומר הרב, רבותיי, הקרקרה עוברת, זה חודש אלול. מי שמזנק לעגלה, חוזר בתשובה, זורק את האייפון, מחסם את הילד בחינוך של תורה, יישא מחצאית לפי ההלכה, הוא משתדל ללמוד כמו שצריך, אלול, חוזר בתשובה אמיתית, קפץ הקרקרה, הציל אותו, את הוריו ואת כל משפחתו. עכשיו זה הזמן, לא לחכות לראש השנה. אומר הקדוש ברוך הוא, איפה היית כל אלול? מה, אתה בא ליום כיפור, אתה חושב שאני אסדר לך את הכל? תחזור בתשובה באלול. כל אחד עכשיו להיות יהודי של אלול. תחזור בתשובה שלמה. נזכה כולנו לגאולה השלמה, במהרה ואמנו, אמן, כן יהי רצון. מחוות כבוד מורנו ורבנו.